אוקיי, ברוכים הבאים לעוד סרטון של כרטיסי גירוד המשך. היום החזרנו 20, ושרה כתבה לבת כבוד לקנות 2 של 5 ו-1 של 10 במזלות. והמזל שלה זה דלי, נשאיר את זה לסוף כי זה המזל שלה ואולי זה יביא לנו את כל הכסף. קודם כל, מזל בתולה. בואו נראה אם יהיה לנו מזל במזל בתולה 500 שקל. 500 שקל זה לא כל כך יכול להיות שזה יקרה, אבל זה לא קרה. מזניים 5 שקלים, איזה כיף. אוקיי, לפחות יהיה לנו עוד סרטון אחד עם 5 שקלים, אבל בואו נראה מה דלי מביא לנו משהו. תאומים, דלי, דגים, דלי, 3 דלים, 20 שקלים. הרווחנו כסף, חברים, הרווחנו 5 שקלים. שרה, את מקבלת מטבע, כל הכבוד, יהיה לי קל להביא לך את זה, כי את גרה, לא איפה שאת גרה, יהיה לי קל להביא לך את זה, כי אני רואה אותך כל הזמן, אבל זה בא אלייך, ואם אתם רוצים גם להיכנס לגיבווי, לקנות, לזכות במטבע, אז תשאיר בתגובות איזה כרטיסים לקנות ב-25. זה יכול להיות 2 של 10 ו-1 של 5, זה יכול להיות 1 של 20 ו-1 של 5, יכול להיות 1 של 15, 1 של 10, או כספת. תהיו יצירתיים, מה שאני הכי אוהב אני אבחר, ותהיו בסרטון הבא.